אני אספר מה התגלגל אלינו אחר כך. מהמם. הפוסט שלך מלפני 3 ימים, הוא פוסט ארוך, אני לוקחת חלק ממנו. אנחנו יכולים לכעוס על בורא עולם, הוא הרי האחראי על הכל, יש לו אחריות מיניסטריאלית, מהמם. אנחנו יכולים לכעוס עליו, לקרוא את כל ההבטחות המדהימות שהוא הבטיח לאבותינו, ולבדוק במציאות ולראות שכמעט כלום לא יתקיים. הגיוני לדרוש ממנו תשובות, לדרוש שיפסיק לשתוק. דיבור ברמזים, בנגיעות מבחוץ, הוא לא דיבור. דיבור הוא מגע ישיר, חי, קשר. מותר לנו לדרוש שידבר אלינו שוב גם אם אנחנו קטנים, כי למרות הקוטן שלנו, ההיסטוריה האדירה של מעשי הרצח שעברנו, מנקה כל טומאה שלנו, כל חוסר בשלות. אז אנא, אבא אהוב ויקר, מלך עליון, רם וניסעד מאוד. מותר לנו בצורה ברורה לתבוע תשובות. זה פוסט שאתה העלית לפני כמה ימים, עורר שאלות אצל חלק מהמגיבים שראיתי על הקיר שלך, איך אפשר בכלל לדבר ככה כאדם מאמין. אני אגיד ששנינו אנשים שומרי מצוות, מאמינים מוחלטים, ודווקא בעקבות האמונה המוחלטת שלנו מגששים בחושך לחפש תשובות. אחרי 7 באוקטובר, שמחת תורה, תחושות קשות של, אצלי לפחות, של הפקרה, של בדידות. בוא נתחיל מהתחושות שלך. אז התחושות שלי הן מתחילות הרבה לפני שמחת תורה, לפני 7 באוקטובר הרבה. הם הצטברו לאורך השנים. קודם כל הילדות שלי שהייתה קשה, אחר כך בבגרות שלי התמודדות עם מחלות נפש במעגל הקרוב שדרשו אשפוזים, התמודדות עם תסמונות נדירות, כל מיני תהליכים שעברתי לאורך השנים, שזה היה עוד אגרוף ועוד אגרוף ועוד אגרוף, כאשר הסיכה שפוצצה את הכל הייתה שלפני שנה וכמה חודשים, בערב ראש השנה, זה גם היה ככה התחלה חדשה של השנה, הבחנו אצלי פרקינסון, וככה מתנה לגיל 50, מתנה לראש השנה, וזה היה כבר too much, כלומר אתה מנסה להיות התלמיד הטוב בכיתה, אתה מנסה לעשות ולהתמודד, לעשות כל מה שהבורא אומר לך, ובמקום שאתה תקבל מזה משהו חיובי, איזושהי ציפייה אפילו ילדותית, אתה מרגיש נטישה, אתה מרגיש פתאום שאין בכלל קשר, אין בכלל קורלציה בין מה שאתה עושה למה שהמציאות עושה. עכשיו, אם פרקינסון היה מחלה גנטית לחלוטין שאני חייב לחלות בה, זאת אומרת מילא, אבל זה לא נכון, יש לי סיכוי לחלות, כלומר אני לא חייב לחלות. אז אתה שואל את עצמך, למה הקדוש ברוך הוא אחרי כל מה שעברתי מפיל את זה עליי, ולמה בגיל כזה צעיר? ומהבחינה הזאת המכה... למי שפספס את רצף המכות, אתה כאילו מנית את זה ככה, כבדרך אגב, כאילו אתה נותן רשימת מכולת, אבל אתה בגיל צעיר כילד ננטש על ידי אבא שלך כן. שלא יצר קשר ולא נמצא איתך בתקשורת מאז. הוא נטש אותך ואת אמא שלך ואחותך, נכון? לא שתחרויותיי, כן. לא שתחותיך. כשאתם ילדים, אתה מתמודד עם מחלות נפש במשפחה, מטפל בקרובים ביותר אליך, עם מחלות נפש מהמסובכות והקשות שיש. אני חייבת להגיד, אנחנו חברים טובים, אני בהתפעלות רואה את המסירות שלך לבני המשפחה שלך. האשפוזים בתוך המשפחה שבאים והולכים, ילדים עם צרכים מיוחדים, ילד עם תסמונת נדירה, אתה בעצמך מתמודד עם דיכאון קליני, והפרקינסון שעכשיו הזכרת מתווסף. פרקינסון זה מחלה שנכון לעכשיו, 16 בנובמבר 2023, אין לה תרופה. ועם כל זאת, אני מדברת איתך ואני תמיד נפעמת מזה שאתה לא כופר בעצם היותו של הקדוש ברוך הוא, אין לך בכלל שום שאלה כזאת, אתה יודע שזה מנת חלקך מאיתו יתברך, ואז אני צריכה לשאול, מה זה הדבר הזה? מה, מתעללים בך? מתאמרים בך? זה אפילו אי אפשר להגיד הסתר פנים, מרוב שזה מטורף הסיפור שלך, שזה לא הסתר פנים, זה גילוי פנים, וגילוי פנים בדין. ועל מה אדם כמוך יכול להיענש? בוגר ישיבת חברון, תלמיד חכם, שומר תורה ומצוות, אפילו אם לא היית, מזדכך בייסוריו וכבר הפך להיות צדיק גמור.
קודם כל באמת התחושה היא לא פיירית. אתה אומר לעצמך, יש בעולם אנשים, בוא נאמר גם אם אני לא הצדיק הגמור שאפשר להציג אותי, עדיין יש בעולם הזה אנשים אחרים שאיך אומרים, גם להם מגיע והם לא מקבלים, ואתה מקבל רצף מאוד גדול של דברים, עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, ואז נוצר שסע, לפחות אצלי נוצר שסע, רגשי לפחות, בין ההבנה שהקדוש ברוך הוא מוביל את העולם ושהוא טוב לכל ושיהיה טוב בסופו של דבר. זו חוויה אני חושב בסיסית, אני חושב שכל אדם מאמין מחזיק בה, ואולי אפילו הרבה אנשים לא מאמינים. אבל כשאתה מגיע באופן פרטי אל הקשר שלך אליו, אז משהו נפגע. כלומר, בוודאי שאי אפשר יותר לבוא ולעמוד מולו רק בענווה, כן, רק בהתבטלות, כי באיזשהו שלב, לפחות אני פשוט נמאס לי, כן, לא יכולתי יותר לשאת את המכות. תמיד באים ואומרים את הטענה הזאת שהקדוש ברוך הוא מפיל על האדם רק דברים שהוא יכול לעמוד בהם, אז אני לא הצלחתי לעמוד בזה. לא הצלחתי לעמוד בזה, אני גם היום לא מצליח לעמוד בזה. אני חווה כל הזמן גלי דיכאון נוראים שמשביתים אותי, שמביאים אותי אל הקצה, אל קצה הצוק, ולפעמים גם מעבר לקצה הצוק של החיים, ואני גם לא יודע איך אני אשרוד הלאה עם המחלה הזאת, איך ייראו חיי בהמשך, וכתוצאה מזה... כן, אני אגיד, אתה כאדם כותב, איבדת כבר את היכולת להחזיק עט ולכתוב נכון. בכתב ידך, בגלל הפרקינסון. לא רק זה, אלא לפעמים אני לא יכול להכניס כרטיס אשראי למכונה, אני לא יכול למלות גלגלי רכב, כי עדיין יש לי רועדות וצריך להחזיק את המשאבה ישר. ואיפשהו הדברים האלה, הרצף הזה של הדברים מפוצץ אותך. כלומר, זה לא שאני הפסקתי להתפלל או דברים מהסוג הזה, או להאמין, להפך, אני דווקא מבחינה מסוימת הרגשתי שאני צריך יותר להתמלא בלימוד תורה עכשיו, יותר להתמלא בתפילה ממה שהיה קודם. אתה קבל קצת פרופורציה כאדם, כמה אתה זקוק בעצם גם לקדוש ברוך הוא. כן, אבל... יש בעצם, הרי זה חלק מהטבע האנושי, הקרבת אלוהים הגדולה, אתה דווקא כשאתה בצרה. כאילו החוכמה היא כשאתה בטוב ובשלווה ובשופי ובנחת, הראש ההר, אז לזכור שיש שמיים. את השמיים אנחנו זוכרים היטב כשאנחנו בתיאום, גם מניסיון שלי. זה נכון, זה באמת נכון, אבל עדיין, גם אם אנחנו זוכרים את השמיים בצרות, יש איזשהו שלב שהקרקע נופלת מתחת לרגליים. כן, שהקרקע נשמטת. זה נכון שיש שמיים מעל, אבל אין קרקע מתחת, אין על מה לעמוד. עכשיו, כנפיים אין לי כבן אדם, הייתי מאוד שמח, זה היה מאוד נחמד, ואז אתה צולל, אתה פשוט צולל, וזה נכון שאתה רואה את השמיים ואתה אומר יש קדוש ברוך הוא ויש איזושהי הנהגה בעולם, אבל ביחס לעצמך התסכול והכאב והכעס משנים את המעמד שלך ביחס לבורא העולם, את הקשר שלך אליו. הייתה תקופה, היום אני כבר לא כל כך מסוגל לעשות את זה, אבל הייתה תקופה שבה לא הייתי קם כשלא מוצאים ספר תורה. כאילו בקטנה להגיד אני לא מסוגל, כן, לא הייתי קם שהוא מגביהים את הספר תורה. עכשיו מבחינה מסוימת היום כשמגביהים את הספר תורה אני כן קם, כי זה לא, בכל זאת ספר תורה בצורה הזאת זה הדבר העירום בעצמו, אבל כשמעבירים את הספר תורה בהוצאה או בהכנסה אני רק קם לשנייה ויושב, כי אני כועס, אני כועס, כועס. הקשר חי ופועם. זה לא איזה ניתוק שראינו אצל הרבה מיוצאי שואה שאיננו, שתיקתו מעידה על כך שהוא פשוט איננו. אתה יודע שהוא שם, ויש מערכת תקשורת זוגית ביניכם, גם אני מכירה את זה, של איזה מין, אתה ממש מדבר איתו, ואני מרגישה בסיפור הזה שאסף גולן לא קם כשמוציאים ספר תורה, את מירב התקשורת האנושית של אדם עם אלוהיו, לא את ההתרחקות. כי בעצם מי שמתעלם ממכותיו של הקדוש ברוך הוא הכופר, מי שלא דורש תשובות הוא הכופר. זה נכון, אבל זו תקשורת חד צדדית, וזה מה שזה מעצבן. כלומר, אני מאוד זקוק לבורא העולם. אני זקוק למשמעות שלו, זקוק לרקע שהוא נותן לחיים שלי, אבל אני מאוד מרגיש שזאת תקשורת חד צדדית, זה אני זקוק, אני מאוד רוצה, אני מאוד משווע, והמרכזייה, הצד השני מנותק.
כלומר, יש כל מיני אנשים בעולם שבאים ואומרים, הוא מדבר אליי בסימנים, אני רואה את ההנהגה שלו בכל מיני דברים. עכשיו, כל הסגנונות האלה שבעצם מבחינה מסוימת באות לסנגר על השתיקה של אלוהים, כן? שבאות כאילו להמציא את הדיבור שלו מחדש. אז אני אומר משהו באופן מאוד פשוט. הוא לא עונה לי כמובן, אני אומר, לי נמאס מכל התירוצים האלה. לי אין כוח לכל הקשקושים האלה של הסמלים והכל. יכול להיות שזה נכון, אבל אני רוצה לדבר איתו, להבין ממנו פעם אחת ולתמיד מה הוא רוצה מחיי. סמלים לא מדברים אליי, רמזים לא מדברים אליי, זה מעייף להתחיל לפרש את המציאות, אין לי כוחות לזה, אין לי כוחות נפש לדברים יותר בסיסיים בעולם. בהקשר הזה אני דרך אגב מבין את ניצולי השואה שניתקו כל קשר, כי זה גם היה סוג של דיבור, זה היה כעס בצורה בלתי רגילה, הם לא היו מסוגלים, הם היו מאוד אמיתיים עם עצמם, כלומר יכול להיות שהם עדיין האמינו, אבל אתה בתשע, אתה עומד באושוויץ, יש איזה שלב שאתה אומר, הצד השני פשוט לא עונה לי, אז למה שאני אדבר איתו? כן, אז אני לא שם, כן, אני גם... מצד שני אומרת לאה גולדברג, למי שלא מאמין, קשה לחיות השנה. אנחנו גם מכירים את ההתקרבות, ורואים את זה אולי אפילו בחלקים שורדי הקיבוצים וכולי, שמחפשים איזה נתיב עכשיו, בגלל הנטייה האנושית למצוא פשר, איזה נתיב לאלוהים. אני חייבת להגיד שאמרת עכשיו דברים סופר קשים, שמעידים על צדיקותך ולא על כפירותיך, ואני רק רוצה להגיד שבשיחה המקדימה בינינו, שנינו התפללנו שלא נטעה, שנעשה קידוש שם שמיים, וחס וחלילה לא חילול שם שמיים. אנחנו באים מתוך, כמו ילד שהולך בחושך ורק רוצה לתת יד לאבא, ולא רוצה שאבא יברח לו. וכל זה מתוך איזו תפילה שגם השיחה הזאת שלנו תעשה את הדבר הנכון בעולם ולא תרחיק. אז היה לי חשוב להגיד את זה. נחזור לשאלה הגדולה. שאלת צדיק ורע לו, או הרוע בעולם, אי הצדק, והתחושות הקשות שיש לברואים הקטנים מול המשחק הזה שאנחנו נמצאים בתוכו, היא שאלה שמה שנקרא נשתברו עליה קולמוסים. לא בחצי שעה אני ואתה הולכים לענות עליה. ובכל זאת, מה התשובה שאתה לוקח איתך כצדה לדרך, כמי שהרע מצליף בו כמעט בואכה איוב, מה התשובה שמשכנעת אותך מכל התשובות של צדיק ורע לו? נאמר את זה ככה, באופן השכלי, כן, אני בהחלט חושב שרוב התשובות שניתנו יכולות לשכנע את האדם. כלומר, בהחלט צדיק ורע לו זה גם מבחינה מסוימת נגיד להביא את האדם למרחב יותר גדול ממה שהוא נמצא בו. לפעמים צריך לפתוח את האדם, האדם יש לו פוטנציאל יותר גבוה והוא לא מממש אותו, זה כאילו מבחינה מסוימת בעיטה קדימה. יש כאלה שאומרים שזה אולי כדי לכפר על גלגולים קודמים, כל מיני, ניתנו הרבה תשובות, ואני רוצה להגיד משהו, התשובות עצמם, ובכלל כמו שאת אמרת, אני לא בא להגיד את הדברים שאני אומר כדי לעורר במישהו כפירה, אלא כמו שחנה התפללה והטיחה דברים כלפי השמיים, כן? אז ככה אנחנו מדברים פה. אז אני אומר עוד פעם, הבעיה היא לא עם התשובות, כן? כל התשובות מבחינה מסוימת הן נכונות, כמו שעושים נגיד במבחן אמריקאי. הבעיה היא, השאלה, היכולת שלנו לצמוח על התשובות האלה, להרגיש אותם, לחיות אותם באופן קיומי. כלומר, כשאתה חוטף מכות, שאלת הצדיק ורע לו היא לא שאלה תיאורטית, היא לא אתה קורא את ספר איוב, אתה דן בזה באופן תיאולוגי, או עושה איזה סימפוזיון שבו כולם מדברים, אלא אתה חטפת בבטן את האגרוף, זרקו אותך מהגג. עכשיו לך תיקח את כל התשובות השכליות ותהפוך אותם למדרגת חיים, וזה מבחן אחר לגמרי, זה סיפור, זה משחק אחר לחלוטין. ובמגרש משחקים הזה יש כן זעקה גדולה לאלוקים, כמו שאיוב בעצמו מבחינה מסוימת זועק, למרות שהקדוש ברוך הוא בסוף מכניס לו בשיניים, אני עדיין מזדהה מבחינה מסוימת עם הזעקה של איוב, וזעקה של הרבה אנשים לאורך ההיסטוריה, כי זה לא זעקת כפירה, כן? אלא זעקת הצילו. כלומר, אתה העמדת אותי, אתה לקחת אותי, טלטלת אותי, אבל אני לא מסוגל, כלומר אני לא מצליח להזדהות, עדיין לפחות,
כן? עם הדבר הדרוש ממני, והדרך, המסע, מאוד מטלטלים, יש יותר מדי בורות, יש יותר מדי מהמורות, ואז אתה בא ואומר מולו, כן, הדבר המינימלי זה הסבר קיומי, כלומר זה לקחת או לאפשר לאדם למצוא נקודת אחיזה שהיא לא שכלית. ובדבר הזה אני רוצה רק לומר כאן לכולם, לכל המאזינים, שזה קרב יומיומי, שזה דבר ששובר עצמות. כלומר, הרבה פעמים אני קם בבוקר ואין לי טעם לחיים, ואז אני צריך להגיד שיחית, לא החיים שלך חשובים, יש לך ילדים, יש לך משפחה, החיות שלך אוהבות אותך, יש בכלל ערך לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא, וזה מבחינה מסוימת, כשאתה אומר את זה באופן שכלי בבוקר, אתה מרגיש אידיוט באיזשהו מקום, אתה מרגיש שזה בכלל לא קרב, לא דבר שמשתווה לסבל, אבל לאט לאט אתה צועד לאורך היום, וברוך השם, למרות שלחולי פרקינסון חסרים כבר חלק מהחומרים שמעודדים, עדיין יש כמה, כן? כן, וזה לאט זה לאט, ביחד, הפרקינסון מחמיר את הדיכאון. כן, הפרקינסון יש איתו דיכאון כי אין דופמין, הדופמין יותר לא מופרש. זה גם פוגע בשרירים, זה פוגע בראייה, זה פוגע בכל מערכת העצבים. עכשיו, לאט לאט לאורך היום קמים מזה, אבל זה כל בוקר מחדש לקום עם אגרוף בבטן, וזאת חוויה קיומית נוראית. ואני לא עדיין הצלחתי לצמוח אל המדרגה הזאת, אל הקומה הזאת שבה אני מסוגל כל בוקר לקום ולומר אף על פי כן. אני אומר את זה מבחינה מסוימת, אבל הסבל הוא מאוד גדול. זה, יש שיר שבכלל לא מצטטים אותו אף פעם בהקשר של יחסי אדם ואלוהיו, אלא זה שיר שנשמע כמו, זה שיר של אהוד מנור שנשמע כמו תקשורת זוגית, אבל אני מוצאת שהמילים מאוד מתאימות. זה שיר של אהוד מנור שיהודית רביץ שרה אותו, מישהו דואג לי שם למעלה, בא והדליק כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד, אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכן, עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות, אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלף, קיץ נאסף והגשם שב. החלק הבא של השיחה שלנו יהיה בשאלת שמחת תורה, האם אני יכולה להזדהות עם חלקים קטנים ממה שאתה אומר, כי אני גם בהתמודדויות משלי, עם תהומות משלי ועם כאבים משלי, לא קרובים, אני שלולית לרגליך, כן? לא קרובים למה שאתה מתמודד, אבל בפעמים אני אומרת, נשארתי עם הרבה שיט, אבל אני לא לבד, כי אלוהי איתי תמיד. ב7 באוקטובר הייתה לי תחושה כאילו פשוט הוא קם והלך, הוא השאיר אותנו לבד. הוא לא עשה הסתר פנים, הוא פשוט עזב אותנו, אני לא יודעת, לשעה, ל3 שעות, אולי הוא פשוט החליט שאנחנו פרויקט שלא באנו להיות בו יותר, והוא פשוט הלך. אין שום דרך אחרת להסביר את המופרכות של היקף הדבר הזה, חוסר היגיון באובדן שליטה שלנו, בעיוורון שלנו, אלא בזה שהוא או מאוד רצה בזה, וזה גם מאיים ומפחיד נורא בתור אנשים קטנים, ברואים מולו. זה מה שרצית? זה הגילוי פנים שלך כרגע? זה עונש? זה מה זה הדבר הזה? או שהוא פשוט הפסיק להיות אחראי על העולם, ופשוט הלך מפה. ואתה יודע, זה אחד מעיקרי האמונה, ההשגחה, שהוא בכל רגע ורגע מנהל את עולמנו. אבל אני לא יודעת, או שההוא תמיר ונעלם מאוד כועס, או שההוא החליט שהוא לא פה, אני לא מצא, האם היה פה איזה רגע, שהוא נתן רשות למשחית להשחית, הרים את המכסה מעל האדמה, ומהשאול יצאו בני דמויות השטן הללו, או שהמשחית לקח לעצמו את הרשות, ולמשחית יש כל כך הרבה כוח, יותר כוח מלקדוש ברוך הוא בעצמו, הרי הם באו בשם אללה, זה מה שהם אמרו. אז האללה המעוות הזה ניצח את אלוהים שלנו, ניצח שוב את היהודים, פגע כל כך בשם הגדול שלך. לאן לוקח אותך החידלון הזה של 7 באוקטובר? בוא נאמר קודם שהחוויה שאת מתארת היא חוויית נטישה של ילד, שאני מאוד יכול להזדהות איתה. כלומר, אנחנו בעולם, וגם ביחס לקדוש ברוך הוא, אחת התפיסות הקיומיות הבסיסיות שהאישיות שלנו בנויה מהמרחב המאגי או מהמרחב הילדי, זה שבסופו של דבר יש איזשהו אבא שיציל אותנו. שגם אם אנחנו נעשה הרבה שטויות והרבה
מה שנקרא משברים והכל, בסוף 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 ברגע המבחן האמיתי הוא יהיה שם לצידנו, כמו שאבא צריך להיות. וכשאבא נוטש, כן, אז יש חוויית נטישה נוראית, ובעצם מה שאת מתארת זאת חוויית נטישה. כלומר, מה שקרה בשמחת תורה ב7 באוקטובר, זה שאת אומרת שהרע הופיע ולא היה מולו הכוח האלוקי, כן? נשארנו לבד, כן? עכשיו התחושה הזאת, החוויה הזאת היא מאוד מובנת, כן? אבל, ודרך אגב, צריך לומר משהו, ואני כתבתי את זה מבחינה מסוימת, כמו שאנחנו טובים מהאוגדה, מיאמן, מהרמטכ"ל, מכל המערכת הפוליטית, אחריות מיניסטריאלית לפחות, אם לא אחריות גם בפועל על מה שקרה, למרות האשמה של החמאס. אני לא בא עכשיו לומר שהחמאס לא מפלצות, אני רק בא לומר שכל המערכת אצלנו כשלה בלהתגונן מחמאס. אז בסופו של דבר יש עוד מישהו שאחראי מיניסטריאלי על העולם הזה, שגם מבחינה מסוימת מאפשר את כוחות הנפש לחמאס, שגם מאפשר את התאושייה של החמאס, כוח כזה גם שמאפשר לפגים להיוולד, לאוטיזם, לאין סוף קשיים אנושיים, ומבחינה מסוימת זה מאוד מתסכל, זה מאוד ועוד יותר מעצים. מזה, הדברים האלה קורים לאנשים זכים. אתה לא יכול להגיד שהתינוק שנטבח בבארי הוא באמת נגיד בתוך תסריט חייו שלו חטא, עשה משהו. כן. הצדיק קרה לו פה, הוא ממש קיבל איזה מין ממש צורה מוחשית מול עינינו. או אנשים מאוד מוכשרים שלא עובדים בעבודה שלהם, או נשים מאוד מצליחות נאות ואני לא יודעת מה ונחמדות שלא מוצאות את הזיווג שלהם, כל ההחמצות הגדולות האלה שמתהלכות, רכבות מוחמצות בכמויות. גם זה פשע של שמיים, שאתה אומר, רגע, הורדת לכאן ארגזי כלים, אבל הם לא מצליחים להתממש, כן? הזוג הנפלא הזה לא מצליח להביא פרי בטן, אז מה הסיפור? וזה קורה לאנשים צדיקים, גם כי הם לא חטאו, אתה יודע, בגלל ציר הזמן שלהם, או כי אתה יודע שהם באמת אנשים צדיקים, אבל גם כי עצם השרשרת אסונות כבר הפכה אותם למדרגת צדיק. כמו שכתבת, אנחנו עם ישראל כבר פיטים איתך, הקדוש ברוך הוא. אחרי כל ההיסטוריה הטרגית שלנו, מותר לנו עכשיו לעמוד ולדרוש ממך תשובות. נכון. כלומר, קודם כל צריך לומר שמה שחולל חמאס, כן, קרה כבר בהיסטוריה. מהשואה לא כל כך נשארו אנשים לתאר דברים כאלה, אבל גם היו כאלה דברים בשואה, אבל כשמסתכלים על חלק מהאחרונים שכתבו על פרעות חמלניצקי למשל, שהיו לפני 200 או 300 שנה, אני לא זוכר, שם יש תיאורים מזעזעים למה שעשו לנשים הרות וכל מיני דברים כאלה, ושלא לדבר שהגמרא ברמזים מתארת את מה שהרומאים עוללו לעם ישראל גם בחורבן בית שני וגם אחרי מלחמת בר כוכבא, שזה די קרוב או אפילו יותר נרחב ממה שארגון חמאס עשה. ולאורך ההיסטוריה היהודית אנחנו נפגשים בזה שוב ושוב ושוב ושוב. מהבחינה הזאת באמת, אני אומר בסוגריים, המהר"ל מתייחס לזה בעצמו באחד הספרים ושואל באמת מה המשמעות של הגלות, האם המשמעות של הגלות היא רק כפרה, לא שהוא מגיע למסקנה שלו, כן? ומי שרוצה יכול שם... רגע, אבל יש לו איזה הסבר אחר? זה לא עונש? יש לו הסבר אחר, שזה מבחינה מסוימת תהליך, אבל אני לא זוכר את ההסבר כרגע, אז אני לא רוצה לקחת עליו אחריות, אבל יש לו הסבר ארוך, כן? זאת אומרת, יש איזושהי תכלית לגלות שהיא לא ענישה. כן, יש לה איזה נימוק שיש תכלית, אוקיי. כן, עכשיו, אני אגיד משהו ששמעתי, שניצול שואה דיבר ביום הזיכרון לשואה, לא בנתיב, במכון מאיר. והוא סיפר שהוא היה במחנה עבודה שלא היה להם בגדים, היה להם בגד מאוד דק, בלי נעליים, והטמפרטורה הייתה מינוס 20 מעלות, והיו מהירים אותם ב5 בבוקר לצאת לעבוד, ולא נותנים להם כלים, והקרקע הייתה קפואה. והוא סיפר, הוא עמד שם ליד בן אדם שהיה תלמיד חכם, והוא אמר לו, תדע לך, כן, שהקדוש ברוך הוא לא חייב לנו, כן, את מידת הרחמים. יש גם מידת הדין, כן? אין הבטחה בשום מקום, כן? קודם כל זה מה שהוא אמר לו, והניצול שואה הזה סיפר שזה מאוד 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 אפשר לו להחזיק מעמד לאורך המלחמה. ההבנה, כן?
שהקדוש ברוך הוא לא חייב לו משהו. אז צריך לומר משהו, מבחינה מסוימת, הקדוש ברוך הוא באמת לא עובד אצלנו, כן? אנחנו לא מבינים אותו, אנחנו לעולם לא נבין אותו, אנחנו תמיד נהיה ברורים. עכשיו, מה שאני כן רואה, וקשה לראות את זה אצל האדם הפרטי, זה אולי בלתי אפשרי לראות אצל האדם הפרטי, אבל בתהליכים לאומיים, שכל מכה מבחינה מסוימת מקדמת את עם ישראל קדימה, פותחת אותנו מבחינה מסוימת להסתכלות יותר עמוקה על המציאות או שונה, כן? אם נסתכל על מה שחמאס למשל עולל, אז יש כאן כמה דברים. אחד, עם ישראל חי בשנים האחרונות בסוג של מחשבה, שגם הייתה בימין וגם אצל השמאל, שאפשר לנהל את הסכסוך עם החמאס. נכון, עם מפלצות, אבל אם אנחנו נשלם להם מספיק כסף, כן, נוכל לשחד אותם. זאת תפיסה בעצם שמזלזלת בחמאס. למה היא מזלזלת בחמאס? בגלל שהיא עושה אותו רק לתאב בצע. היא מסתכלת על האמונה כדבר קטנצ'יק, וזה לא באמת מה שמעניין את החמאס. זה מה שהחמאס בא ואומר, ואולי דרכו הקדוש ברוך הוא אומר, למרות שזה נורא לומר את זה ככה, שחברים תתעוררו מזה, אמונה זה דבר הרבה יותר חזק, הרבה יותר עליון, הרבה יותר גדול. אז אם אתם לא תיפגשו עם זה באופן חיובי, כן, אתם תראו את זה דרך השלילה. כן, אני ראיתי על קירות בארים מרוססות כתובות עם שם האלוהים שלהם, על הוואקבר וכולי, על בתים שהושחתו ונטבחו ונשחטו וכולי. הם באמת באו בשם איזושהי אמונה דתית. ואז אתה אומר, זה מחזיר אותנו לנקודה של האמונה הדתית שלנו. זה בדרך עקומה מיישר אותנו. ואנחנו הפסדנו. מה זה אומר על האלוהים שלנו? אנחנו הפסדנו כי אנחנו צריכים ללמוד, כן? אנחנו, ככל הנראה, זה מאוד כואב לומר את זה, אבל רואים את זה לאורך כל ההיסטוריה היהודית. המכות תמיד באות ללמד, כן? הן תמיד באות לקדם. במקרה האחרון אני חושב שזה ברור, אנחנו כולנו הפכנו את האמונה לכסף, מבחינה מסוימת. ובא החמאס ואומר, לא, חברים, זה לא נכון. ואז הוא באמת מדבר בשם השם, אבל באופן הכי עקום. אבל מבחינה מסוימת, הכמימות הזאת הרבה פעמים, הרוע מעיד גם על מה שנדרש מהטוב לעשות, כן? זה דבר אחד. דבר שני, משהו שמאוד כואב, אבל הרמב"ם כבר אומר אותו, הרמב"ם אומר שעם ישראל בבית ראשון, למה הוא גלה? כי בגלל שעם ישראל עסק בשטויות, הוא לא למד להילחם, ולא למד להגן על עצמו. עכשיו, כשאתה קורא את הרמב"ם הזה, אתה מאוד מתקומם. מה פירוש? הרי כל הנביאים, כן, מדברים על עבודה זרה, על גילוי עריות, על רציחות, וגם, מי כאן היו האויבים של עם ישראל? בבל, אשור, מצרים, כלומר אימפריות עם כוחות הרבה יותר אדירים, נכון? אבל אני חושב שהרמב"ם מדבר על נקודה מאוד יסודית, הוא אומר שהרבה פעמים אנחנו במציאות מפסיקים לחיות את הריאליה. אנחנו משום מה כאילו נתלים בכל מיני דברים מוכנים, גם אם זה אסטרולוגיה או קשקושים, או אפילו באמונה בקדוש ברוך הוא, אבל באופן מעוות. זה מייתר את כל השיחה שלנו בעצם. כן. כי הכל מעשה ידי אדם, והכל פה בכלים של פה, אז אנחנו לא צריכים... לא. יש תביעה מהאדם לא להסתמך על ניסים. כלומר, כשמסתכלים על ההתארגנות של עם ישראל סביב רצועת עזה, זה היה כן הסתמכות על ניסים מבחינה מסוימת. זה היה מעט חיילים, והסתמכות על טכנולוגיה, ועל כל מיני התראות, והכל, ואיזושהי שקיעה שלנו במאבק שיכול להיות ששתי הצדדים צדקו בו. אני עכשיו לא בא להתווכח, לא עם האנשים שהיו בעד הרפורמה, ולא עם אנשים שהיו נגד הרפורמה. אבל זה היה עיסוק בשטויות מבחינה מסוימת. אנחנו נמצאים במזרח התיכון. אנחנו מוקפים בגורמים שרוצים להרוג אותנו. איראן בראש כולם, חיזבאללה, חמאס, החות'ים שהצטרפו למסיבה, ועוד גורמים, כן? ואז אנחנו מתעסקים לנו כאן בקוביות, כן? עכשיו, הרי בואו נתאר לעצמנו מה היה קורה אם חמאס היה מתאם את ההתקפה עם חיזבאללה למשל. ואז לא מספיק שהיו יוצאים עלינו מרצועת עזה, אלא כוח רדואן שהוא לא 3,000 לוחמים, או איזה 30,000 לוחמים היה פולש, הם היו מגיעים לחיפה, חס וחלילה, חס ושלום, לפני שאנחנו בכלל היינו מסוגלים לעצור אותם.
ואז אני לא יודע אם היינו יושבים כאן הערב ומדברים, כן? אז מבחינה מסוימת, בקטנה, הקדוש ברוך הוא מראה לנו, אתם כולכם שמחתם על הנס, התחלתם להתעסק בשטויות, בכל הדברים הפנימיים האלה, שכחתם בכלל שאתם עם נרדף פה, אז קבלו את המכה, קבלו את האגרוף, שיעורר אתכם, יוציא אתכם מהשינה. עכשיו שוב פעם, זה מאוד כואב, ומה שאני אומר זה הקדוש ברוך הוא אחראי מיניסטריאלית, אבל יש לנו בתפילה בערב כתוב, בצטטים פסוק, עושה שלום ובורא את הכל. עכשיו זה הסתרה מסוימת שחז"ל הקלו איתנו כבני אדם, כי הפסוק במקור אומר, עושה טוב ובורא רע, כן? לא עושה שלום ובורא את הכל, ואנחנו צריכים לא רק להאמין בזה, אלא מברך על הרע כשם שמברך על הטובה. לא רק להאמין שזה מאיתו, אלא ממש לברך על זה. מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, זה מאוד מעצבן, זה נכון דרך אגב, כן, אבל כמו כל מי שחווה אבל, או אובדן בחיים, או כמוני שחווה צרות נוראיות, להגיד ברוך דיין אמת, זה בכלל לא מצליח, לפחות במדרגה שלנו, לכמת את הצער, או להכניס את הצער לאיזושהי קובייה שאפשר לחיות איתה, כי הרבה פעמים הצער הוא ענן שלם שאופף את האדם מכל הכיוונים, ואז תמנו ברוך דיין אמת, נו יופי, אז, אבל אני תקוע עכשיו בתוך רע מאוד גדול, ואני אומר עוד פעם, צריך לדעת, וזה קשה מאוד, זה מעצבן מאוד, שנחש התקיים בגן העדן, לפני בכלל שהתחילו החטאים בעולם, כלומר בעצם הבריאה, כן? הוכנס יסוד שלילי. עכשיו, אני לא יודע למה, ואני לא בא להסביר תיאולוגית את זה, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה, כן? שאפילו בגן העדן המיתולוגי, הארכיטיפי, הראשוני, שהקדוש ברוך הוא ברא, והכל שם מתואר באופן מאוד מואר, יש מציאות, יש יצור, לא יודע אם זה בעל חיים, לא יודע מה זה, ששואף רע, כן, חד משמעית, כן, וזה לא רק מסתיים בזה. שוב פעם, אנחנו למשל אומרים, כמו שאמרנו, דיברנו על זה בשיחה שלנו לפני זה, שכתוב, אנחנו רואים את זה בברכת המזון, אבל יש הרבה פסוקים כאלה, נער הייתי וגם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם, כן, לא ראיתי צדיק נעזב. ואתה עומד מול הפסוק הזה, ומול המון פסוקים אחרים, ומול קטעים בתפילה, ואתה אומר, מתי זה קרה בכלל? כאילו, על מי אני עובד? מה, אני לא ראיתי צדיק זה נעזב וזרעו מבקש לחם? כן, בלי סוף. וקודם כל זה דורש מאיתנו ככל הנראה מדרגת אמונה יותר גבוהה ומדרגת העמקה יותר גבוהה. אם אנחנו כנים, אם אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא באמת מנהיג את העולם ושולט בעולם, אז אנחנו צריכים להבין גם מה חז"ל, מה אבותינו שהיו דבקים בו מאוד, התכוונו, כי הרי זה לא משחק פורים, הם גם ידעו, הם גם חיו בעולם הזה. כן, יש כל מיני אנשים שמנסים לקצר את הקדוש ברוך הוא, להגן עליו, כל מיני לאבי דבי למיניהם, אבל זה לא נכון. אבותינו, חז"ל, חוו על בשרם, כן, את כל הצרות האפשריות, ובכל זאת הם ניסחו תפילה, כן, עם המון שבחים, וזה דבר מקומם הרבה פעמים. כלומר, קודם כל זה קורא אותנו גם לעבודה רוחנית, כדי להבין את הדבר הזה, וזה באמת לא תמיד מובן. אנחנו פשוט התרגלנו להגיד את זה בלי לחשוב, כן? אנחנו לא חושבים עד שאנחנו לא חוטפים את הסתירת לחי, כן? עכשיו, אני אומר משהו שלמרות שהוא קצת מקומם, אני חושב שרואים שהבורא לא עזב את העולם, הוא משגיח על העולם, אנחנו רואים את זה הרבה יותר בקלות הרבה פעמים, דרך הרוע שבמציאות. זה מתגלה גם דרך הטוב, אבל זה יותר קשה, כי אנחנו יותר רגילים לטוב. אבל כשמגיע איזשהו תימוני, כן, רב טוראי עם שיגעון גדלות, שאין לו שום ניסיון פוליטי, ואין לו שום איזושהי יכולת מעבר להקסמה, וגם משתלט על אחת המדינות הכי תרבותיות בעולם, ולא רק משתלט, אלא גם לוקח ומסובב מערכת פוליטית שהייתה מאוד מתוחכמת. רגע, איבדתי אותך, על מי אתה מדבר? אני מדבר על אדולף היטלר. כן? אדולף היטלר עלה לשלטון
במדינה שהייתה נחשבת הכי תרבותית במערב, שהייתה לה מערכת פוליטית עם פוליטיקאים משופשפים יותר ממנו, שהייתה מלאה באנשים שחשבו שהם יעשו ממנו ראש ממשלה, אבל הם ישלטו בו, שהגנרלים שלו זלזלו בו כי הוא היה רב טוראי ומה הוא בכלל מבין, כן? ואנחנו רואים שהאיש הזה שבא משום מקום, כן, עולה ועולה ועולה ועולה, ולא סתם עולה ועולה ועולה, אלא מגשים את אחת התוכניות המפלצתיות ביותר שקיימות עלי אדמות, כן? כן, וזה כן. הולך לו, וזה נכון. הולך לו, וזה משחק והתירוץ לו שייתנו ומשחק. לנו היום, 80 שנה אחר כך, זה שזה היה קטליזטור להקמת מדינת ישראל. אם אתה כל כך כל יכול, תעשה את זה בטוב. בקעת את זאת, הים, תקים לנו מדינה, למה זה צריך לעבור? זאת שאלה טובה. אני רק אגיד שחז"ל עצמם מתארים את הפסוק וחמושים עלו בני ישראל ממצרים. זה אומר אחד מחמישים, כלומר, אם אנחנו נפרש את הפסוקים האלה לימינו, אז השואה שחז"ל מתארים שהייתה בערב יציאת מצרים הייתה פי כמה וכמה וכמה, כי פה אנחנו איבדנו רק שליש מהעם היהודי. שם בעצם חז"ל מתארים שחמישית יצאה, או לא חמישית אלא אחד מחמישים, שזה עוד יותר נורא. אז האם אני מבין למה זה צריך להיות ככה עד הסוף? כלומר, למה הקדוש ברוך הוא מאפשר לדברים כאלה לקרות עד הסוף? האם אני יכול לתרץ את זה? אני ממש לא חושב יש לי את הזכות בכלל, את היכולת הרוחנית, אבל אני כן יכול לומר שכשנותנים בחירה חופשית, שכשמאפשרים לאדם, שנותנים לאדם צלם אלוקים, שמאפשרים לאדם להגיע למדרגות גבוהות של טוב, כמו נגיד משה רבנו שקראנו פניו, צריך גם לאפשר למישהו שהפנים שלו יביעו אור שחור, כן? מהצד השני. כלומר, מציאות לא יכולה להישען רק על כותב של טוב, זה לא הולך ככה בעולם, כן? וככל הנראה הטוב, שוב פעם, אנחנו לא יודעים, אין בעל הנס מכיר בניסו, אבל הטוב שקיים במדינת ישראל על כל התלונות שלנו, ואנחנו מתלוננים בלי סוף, והייתה לנו מלחמת יום כיפור שהייתה נוראית, והקרעים בחברה הישראלית הם נוראיים, והחמאס עשה לנו עכשיו בית ספר נורא. המחיר של המילקי, כן. המחיר של המילקי למשל, כן, בברלין יותר נוח. אז בסופו של דבר, ככל הנראה, מדינת ישראל היא קוטב כזה חיובי, ובאמת היא קוטב חיובי, כי 2000 שנה לא הייתה לנו מדינה חופשית, ולא יכולנו לעשות את כל השטויות והטעויות שאנחנו עושים כרגע. כנראה, שוב פעם, אני אומר בזהירות, אני אומר את זה כאדם קטן, אני לא יכול באמת לבוא ולחבר את שתי האירועים האלה, כי אני לא יכול לבוא ולהראות איך הם שווים אחד לשני, כן? אבל אנחנו רואים שיש קשר ביניהם. שאחד גרר את השני, בין אם אנחנו מבינים את זה, בין אם אנחנו לא מבינים את זה, בין אם אנחנו יודעים בדיוק את החשבונות, בין אם לא. והגלגולים האלה קורים לאורך כל ההיסטוריה היהודית. כלומר, באופן לאומי. אפשר להריח את זה באוויר כרגע, אנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, אנחנו יודעים שאנחנו הולכים. יש איזו תנועה אדירה, טקטונית, בתוכנו, גם יהודים מחוץ לישראל, גם יהודים בתוך ישראל, של משהו שמשתנה. אנחנו בתוך השינוי ולכן קשה להגדיר אותו. תגידי, אני רוצה לשאול אותך, כשקיבלת את הבשורה שאתה חולה בפרקינסון, אחרי שאתה מתמודד כבר עם דיכאון ועם מרב ההצהרות האפשריות מצד בני המשפחה שלך, שאתה מטפל בהם, אתה אמרת לעצמך, זה מין מבחן? זאת אומרת, כמו שאיוב מפרש ומבין שעכשיו בוחנים אותו, אתה מבין שבוחנים עכשיו את האמונה שלך, שזה עוד נייר לקמוס, או שאתה אומר, זה לא מבחן עכשיו, זה... איזה שם אתה נתת לזה, לבשורה הזאת? אני נכנסתי לדיכאון. השם היחידי שנתתי לבשורה הזאת היה, אם אנחנו מתארים מטוס שטס בשמיים, ואנחנו מכבים לו את המנועים, מטוס נוסעים גדול הוא פשוט מתרסק, כן? עכשיו, כשאדם נכנס לתוך דיכאון כזה, התודעה שלו משתנה, היכולת הקוגניטיבית שלו עוברת שינוי מאוד גדול, כלומר, מבחינה מסוימת הפרשנות של המציאות משתנה. מבחינה מסוימת היה שלב שבו רציתי לכפות על הקדוש ברוך הוא לדבר איתי, כלומר המוטיבציה הייתה לכפות עליו. עכשיו, בטיפוס מהמקום הזה היום אני יכול להגיד שהדבר היחידי שאני לוקח
ושהוא מאוד קשה לי, אני לא שם בכלל בכלל בכלל, זה ענווה. כלומר, אתה מבין שאתה לא מבין, שיש לך תפקיד כאן, בעולם הזה, ואתה צריך לקיים את התפקיד גם אם שברו לך את הרגליים, או גם אם שמו אותך בכיסא גלגלים, או גם אם נתנו לך את מחלת הפרקינסון. אתה לא זה שקובע, כלומר, אנחנו כבני אדם מאוד זקוקים ליציבות, לתחושה שהיא לא מודעת הרבה פעמים, כן? של איך נאמר איזה חיוניות, כלומר פרויד אמר שהאדם נע בין חרדת המוות של האדם לחרדת האהבה לחיים, ושאנחנו הרבה פעמים פועלים באופן נסתר מחשש המוות, ואנחנו מדחיקים את המוות, מדחיקים אותו כל הזמן, מדחיקים את החולשה שיש במציאות, מדחיקים את זה שיכול להיות שלא נקום מחר בבוקר, אנחנו מדחיקים את זה שהחמאס יכול להשתולל פתאום, אנחנו מדחיקים הרבה דברים. שבאה מחלה כמו פרקינסון, שתוקפת אותי, אפילו עכשיו אני רואה, שתוקפת את האדם כל הזמן, הוא כבר לא יכול להדחיק. הוא לא יכול להדחיק, זה סתירת לחי תודעתית, רגשית, בלתי נסבלת. ממש בלתי נסבלת. אני גם דיברתי עם חולי פרקינסון, החזקים שבהם היו חולים בדיכאון רק 2 החלשים שבהם עדיין אחרי 6 שנים עדיין עם דיכאון, שאני מדבר על חולי פרקינסון צעירים. ברור שנקודת העוגן היא ההבנה שאתה לא מבין. היא ההבנה שאתה צריך לקבל את חוסר היציבות ולהגיד, כן, מאת השם הייתה הזאת היא נפלאת בעינינו, ברוך דיין האמת. אבל האם אני שם? אני ממש ממש לא שם. אני רק יודע שאחת הדרכים להתקדם היא הדרך הזאת. חלק מזה גם כולל בסופו של דבר את כל הקלישאות שאומרים, תחיה כל יום, תראה את האהבה שלך באותו יום, אל תחשוב על העתיד, אתה לא יודע, כל היציבות. יש בעד השם כהרף עין וכולי, כן. תחשוב טוב יהיה טוב. תחשוב טוב יהיה טוב, זה מאותו שורש של לא ראיתי צדיק נעזב. אני רוצה רגע לומר משהו לכל מי שאומרים תחשוב טוב תהיה טוב. לא מספיק שאתם עומדים מול אדם סובל, אתם גם הופכים אותו לסיבת הסבל של עצמו. כי במקום לעודד אותו, אתם רואים לו, זה שאתה חושב רע, בגלל זה אתה דפוק. רבותיי, הוא סובל מספיק. אל תגידו לו כזה קשקוש, תחבקו, תתמכו, אבל מה זה תחשוב? כאילו, אם אדם היה יכול לחשוב טוב, הוא היה חושב טוב. אם הוא לא חושב טוב, אם הוא סובל, אז מי אתם בכלל שתתחילו להטיף לו מוסר? כן? יפה. בואו אני משנה רגע שוב את הנושא לכיוון של הקדוש ברוך הוא לעניין תחשוב טוב. אני אגיד לך את האמת, מאוד קשה לי לחשוב טוב עליו, והדרך שלי לפתור את זה, זה במקום להיות מאוד מאוד יראה מהקפה שהוא כאילו בחר לחולל לנו, אני אומרת, אולי באמת כמו שאומרים לנו על השכינה, שהשכינה בגלות, אז גם לא קשה, ואולי החידלון של האישה שלא הצליחה למצוא, שלא נמצא לה זיווג ולא התחתנה, זה גם החידלון שלו, וגם לא כואב, והוא בוכה. וכאילו אולי יש איזו נקודה, בגלל שהוא נתן לנו את כלי המשחק והתרחק קצת, נתן לנו בחירה חופשית בכל דבר והתרחק, אז אולי גם הוא בוכה איתנו על 7 באוקטובר או על הפרקינסון של אסף גולן. אז מצד אחד אני כאילו מקטינה את הכוח שלו, אומרת הנה יש אבן שהוא לא יכול להרים. מצד שני אני יוצרת איזו הזדהות שלי, אני בוכה, זה כאילו פעמיים, אני בוכה עלינו ובוכה עליו שבוכה עלינו, ואני רואה את הדמעות שלו משתקפות לי בין העננים, ואני אומרת, גם לא קשה ממה שקרה פה. השאלה אם שאלה כזאת יכולה להישאל בלי להגיע למחוזות הכפירה, כי אני לוקחת את הכוח שלו ומגבילה. קודם כל, חז"ל חילקו בין הקדוש ברוך הוא כגורם בלתי נתפס לבין נגיד השכינה. כלומר לבין הופעות שלו בעולם, לבין התגלויות שלו, וכן תיארו כל הזמן שהשכינה מצטערת, שהקדוש ברוך הוא מצטער על חורבן עם ישראל, שכשאפילו כל מחלה וכל צערתם לא צער, כן? עכשיו, שוב פעם, הרי אנחנו מתעסקים כאן מבחינה מסוימת עם סוג של דואליות, עם סוג של קושי מבני. מצד אחד אנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא כדבר מופשט, כדבר שאין בכלל דרך איך להשיג, אין אפשרות לייחס לו מבחינה מסוימת את האישיות האנושית באיזושהי צורה, כלומר זה הכי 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 מופשט, הכי בלתי נתפס. אבל מצד שני יש כן, וחז"ל תיארו את זה, הנהגה אלוקית, התבטאות אלוקית בעולם שבה הוא מצטער
הוא מתגלה כצער, כמו שהוא מתגלה כיושב בדין. יפה. ואם אנחנו אומרים שיש לו צער, זה אומר ששליטתו הייתה מוגבלת. אם שליטתו הייתה מוגבלת, איך אנחנו אומרים הכל יכול? הכל זה לא יכול סותר. לקרות כולן שלו. כי זה לא סותר. כמו לשאול אותו האם הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יוכל להרים אותה. כן. התשובה היא כן וכן. הוא יכול לברוא אבן והוא יוכל... למה? בגלל שאנחנו לא מתעסקים במשהו או במישהו שניתן להגדיר אותו בהגדרות שלנו באיזושהי צורה. כלומר, כל הניסיון לבוא ולייחס לקדוש ברוך הוא כוח או חולשה או דברים כאלה, זה רק כי אנחנו לא מסוגלים בכלל להתייחס או להבין משהו, כוח עליון כזה מופשט. איך אומר, הרמב"ם אומר שכשאנחנו אומרים שאחד אנחנו מתכוונים שהוא לא ריבוי, אבל אנחנו לא מתכוונים שהוא אחד במשמעות האנושית של המושג אחד, אין לזה שום משמעות ביחס אליו, כן? אז מבחינה מסוימת יכולה להיות מציאות שמצד אחד הוא חלש, ממש חלש, הוא תלוי בעם ישראל, והוא עצוב איתנו, והוא חווה את התבוסה שלנו יחד איתנו, והוא בוכה יחד איתנו, והוא מרגיש את אוזלת היד, ובמקביל באותה עת יש הנהגה אחרת. כלומר המציאות הזאת היא לא נתפסת לנו כבני אדם, כי אנחנו מבחינה מסוימת אומרים לו, אתה, כמו שאמרתי, יש לך אחריות מיניסטריאלית, כאילו אתה עשית את הכל, והתשובה היא נכון. הקדוש ברוך הוא יש שתי הופעות מבחינה מסוימת, שתי התגלויות בעולם, יש גם כוחות רעים שנבראו במציאות, יש גם עמלק. כלומר אנחנו עכשיו מבחינתנו, מבחינה מסוימת, כשעמלק תוקף אותנו, כשחמאס תוקף אותנו, זה סוג של התנהגות עמלקית, לכאורה יש חולשה אלוקית, כן? ויש חולשה אלוקית, אבל באותה העת יש גם עוצמה אלוקית, כלומר זה לא סותר, כן? ולנו כבני אדם זה סותר, צריך לומר, אנחנו לא מסוגלים להכיל את זה, כמו שאני אומר עוד פעם, לכעוס על הקדוש ברוך הוא, כן, מבחינה מסוימת זה דבר שקשה להכיל איתו גם את האהבה לקדוש ברוך הוא, למרות ששתי התכונות האלה חיות בי במקביל. אני מאוד אוהב אותו, אני מאוד יודע שהוא טוב השם לכל, וזה קצת שאני מאוד כועס עליו, אני מאוד אומר אתה לא טוב לאף אחד, כמו שאת אומרת, אתה דפקת אותנו, עזבת אותנו, נטשת אותנו, אתה אחראי, נתת לנו בחירה, יופי נתת לנו, אבל סבלנו 2000 שנה, דחילק, תעזוב אותנו, כבר הייתה שואה, כן, הרגת שליש מעם ישראל במאה ה-20, אנחנו נכים, עם ישראל נכה עד היום בגלל מה שהגרמנים עשו, כן, לכן גם אסור לסלוח להם עד היום, כי אנחנו נכים, אנחנו עדיין חווים את הנזק העצום הזה. אז אתה בא בזעם עצום כלפי הקדוש ברוך הוא ודחילק, מספיק, כן, סבלנו, חטפנו, זה צד אחד, זה הכעס. מצד שני אתה באמת יודע במקביל שיש לזה פשר, שהוא טוב לכל, שאתה רואה איזושהי התכוונות בזה בתוך הבריאה, כן? ולכן אני אומר ששתי הצדדים האלה חיים גם בנו, וגם מבחינת ההתגלות שלו. ושוב אני צריך תמיד לדעת שאנחנו מדברים על מישהו שאנחנו עושים לו כאילו פרסונה, שאנחנו עושים לו דמות, כי אין לנו ברירה, כן? כי בסופו של דבר אנחנו לא נעשה את האלוקים של הפילוסופים, זה שכל מופשט שאין לו קשר להכל, יש לו קשר, הוא דיבר איתנו במעמד הר סיני, הוא דיבר אל הנביאים, כן, אז אנחנו דורשים ממנו קשר, אנחנו מתפללים אליו, אבל זה לא אומר שאנחנו יודעים להכיל או להבין את ההנהגה שלו עד הסוף, כל שכן שלו בזמן אמת. כמו שאדם חוטף אגרוף הרבה פעמים, באותו רגע מאוד מאוד כואב לו, כן? הוא לא יכול להסתכל מעבר לחוויית האגרוף, כן? מבחינה הזאת אני אומר עוד פעם, כלומר, מה שקרה לנו בשמחת תורה באמת השבית את השמחה, כן? השבית את השמחה אפילו בחג עצמו, כי הרי כולנו יש איזשהו חבר חילוני כלשהו ששומע רדיו, או כאן בלוד יש איזשהו ערבי ששומע רדיו שיכול לספר לך. אני אספר לך יותר מזה, בכל היישובים הדתיים שהם כאילו חממה סגורה, יצאו הרי מגויסים לצבא, סיפר לי הרב וייצן שבנו נלחם בכיתת הכוננות בכרם שלום, הרב של פסגות, יישוב לכאורה סגור, שהבן שלו נפל בקרבות בהגנה על כרם שלום, אמר שהם קיבלו החלטה אחרי שהם ראו שיש הרבה מגויסים, וזה שאין סכנה
ביישוב פסגות אין סכנה, ומקיימים את ההקפות. הם קיימו את ההקפות כרגיל, עד שעות הצהריים המוקדמות, הלכו לאכול סעודה, חזרו להקפות של הספרדים אחר הצהריים, ומתוך ההקפות של הספרדים הגיעו המבשרים להוציא אותו מההקפות, להגיד לו שבנו נפל, בעיצומו של החג. זאת אומרת, היו עוד איים שנשארו, ניסו לשמר את השמחה הזאת של החג, כדי להוסיף שמחה. הרב ויצן אמר לי בראיון, בכל כך הרבה מקומות לא עשו הקפות, ידענו שאנחנו מסוגלים לעשות, אנחנו נוסיף את השמחה הזאת שהעם היה צריך, וגם זה נגדע. גם זה נגדע. אני לא יודעת לדורות מה אנחנו נעשה עם השם הזה, שמחת תורה. לא, שוב פעם, צריך תמיד לזכור שהרבה מאוד, לצערי אני אומר את זה, ההיסטוריה מלמדת שאנחנו חזקים יותר מהאסונות שלנו. אני לא יודע לדבר על זה באופן פרטי, כי אני סובל את זה כל יום, אבל אתה רואה באופן לאומי, שעם ישראל, אנחנו חטפנו כאלה סטירות לאורך ההיסטוריה, כאלה אבותינו חיו בגיהנום מתמיד, אנשים היום לא מבינים את זה. אנחנו קצת רואים עכשיו את ההשתוללות האנטישמית בעולם, אבל תראו לכם שאנחנו מדברים עוד לא על עולם נאור, מודרני, שכאילו תרבותי, כן? זה הכל הרי כאילו, אבל את אבותינו חיים בימי הביניים, הם מוקפים בקהילות, בציבור ששומע בכנסייה כל הזמן שאנחנו רצחנו את האלוקים, שיש שנאה בוערת, איזה גיהנום הם חוו, איזה גיהנום, ורואים, אני לא יודע איך הם הצליחו לעמוד בזה, כן? אין לי מושג, הם היו גיבורים שקשה לדמיין בכלל, אבל אנחנו רואים שעם ישראל שרד. אז נכון, יכאב לנו, בשמחת תורה שנה הבאה יכאב לנו, כן? כמו שעד היום עדיין נהוג כל שנה לקראת יום כיפור לחזור מחדש למלחמת יום הכיפורים. אבל בשורה התחתונה, הזמן עובר, ואנחנו קמים, ואנחנו מצליחים להתנער מהמכות. אנחנו כבר מתקרבים לסופה של השיחה הזאת. אני רוצה לשאול אותך באופן אישי, אנחנו נענו בין האישי ללאומי, בין הלאומי לאישי, כי אני מרגישה שלך יש איזו מומחיות במענים לסבל האנושי בגלל הסיפור חיים שלך, מה שהקדוש ברוך הוא בחר להביא לפתחך, ונשארת איש צדיק תמים ומאמין. אני רוצה לשאול אותך על התמונת עתיד שלך האישית. אתה עוד סומך על איזה נס? אתה עוד אומר, מחר אני נרפא מהדיכאון, מהפרקינסון, מהצרות האחרות של בני המשפחה, האש האמונה, באיזה עוצמה היא עוד בוערת? קודם כל, אנחנו חיים בעולם שמרחיק ניסים, כלומר, קשה לנו כחלק מהתרבות המערבית בכלל להבין או להכיל את המושג נס, כן? כלומר, האדם לא מסוגל, אבותינו שהתפללו, היו דבקים יותר מאיתנו בתפילה ובאמונה הזאת. אגב, כבר אפילו בגמרא, יש מציאות כזאת שרב פאפה שואל את אביי למה כשהם מתפללים על הגשם הם לא נענים. ולבד זאת 3 דורות לפניהם, רב יהודה רק היה מוריד את הנעל לפני התפילה וכבר היו רעמים וברקים. אז הוא אמר לו שהייתה להם מסירות נפש יותר גדולה, כלומר זה לא דבר שכלי, ואנחנו חיים בעולם מאוד שכלי שמקדש את השכליות. אז אני מתפלל, אני מייחל, למרות שזה לא פשוט בכלל, והמדע מתעסק בזה המון שנים, שתימצא תרופה יותר משמעותית למחלת הפרקינסון. היום התרופות שיש אינן טובות, הן לא מצליחות לאורך זמן לטפל במחלה, כולל לא השתלה לתוך המוח של חיישן, שזה פסגת הטכנולוגיה מבחינה מסוימת, כן? זה לחולים מאוד קשה, אם זה נותן כן הפגה במחלה. המדע שלנו עובד מאוד קשה על פרקינסון, אין סוף דברים. טוב, אבל אתה בורח מהשאלה, אני שואלת מול שמיה, אתה אומר לו תפתור לי את הבעיה, או שיש איזו נקודה של השלמה, איך מתנהלות השיחות שלך היום איתו? אני לא מסוגל לדבר איתו על זה. אני לא יודע בכלל איך מרבים את העיגול הזה. אני מתפלל אליו, כשאני מתפלל אליו על התחום הזה, שהתסמינים שלי לא יחריפו. כלומר, אני יודע שאני להחלים, אני כבר לא אחלים. אבל שהתסמינים, אני מבקש להם את 7 בקשות, שהתסמינים שלי לא יחריפו, ושאני אצליח להתגבר על הדיכאון העצום שמגיע יחד עם המחלה ושמוגבר אצלי, כן? זה כל מה שאני מבקש. עכשיו, האם אני מחכה לזה עם יד פשוטה, שעכשיו יזרקו לי שוקולד מהשמיים? הלוואי שהייתי יכול לומר שכן.
אני לא נמצא במדרגת אמונה כזאת, אני לא מתיימר בכלל להיות מדרגת אמונה כזאת, אני כל יום נאחז באותו יום ונאבק עם עצמי, עם הנפש שלי, בקושי יש לי כוחות למעבר לזה. עכשיו אם הקדוש ברוך הוא יחליט לרחם עליי ולהתעלם מכל הקוצים שלי ומכל חוסר האמונה ודברים כאלה, אז אהלן וסהלן, אני מאוד מאוד אשמח, אבל רגע, קשה לי. בוא ננצל את ההזדמנות לפני שאנחנו נפרדים. יש כאן יותר ממניין אנשים. אני ממש אשמח שאתם ברגע הזה תשלחו קרן אור של תפילה ותקווה וישועה ניסית ממש לאסף ינון בן נעמי. אסף ינון בן נעמי, חברנו, שהרביץ בנו תורה הערב ומרביץ תורה בכלל באופן כללי במי שזכה להיות חבר שלו, שכל מפגש איתך הוא שיעור גדול באמונה. אז יש פה קבוצת אנשים מתפללים עכשיו, גם מי שרואה אותנו בשידור מוקלט בזמן אחר, זה תמיד טוב להתפלל עבורך בתוך שאר חולי ישראל. ועבור כולם, כן. עבור כולם. משפטי סיכום שלך? עסקנו הערב בנושאים שעלולים קצת אנשים שהאמונה שלהם בנויה בצורות אחרות להתקומם מזה, ואני רוצה לומר שכל מה שבאנו וכל מה שדיברנו, אנחנו דיברנו מתוך רצון להבין, מתוך רצון לדבוק, כלומר הרבה פעמים שאלות קשות לא בהכרח מלמדות על כפירה, אלא מלמדות על כאב, כואב לנו ואנחנו צועקים אבא, וחשוב מאוד להדגיש את זה, כי לא כולנו בנויים, וברוך השם גם לא כולנו הרבה פעמים חווים את המציאות דרך הסלעים שלה, דרך הבולדרים והקוצים, וטוב, טוב מאוד שזה ככה, ברוך השם שזה ככה. אז אני אומר עוד פעם, כל השיחה הייתה רק מתוך רצון להבין, רק מתוך רצון להשתייך. אני מרגישה כאילו אנחנו נמצאים בתוך תרמיל על גבו של ההלך הגדול, ואנחנו לא, אנחנו מזיזים אותנו לאנשהו, אנחנו את כל הפעולות שלנו עושים בתוך התרמיל, היבשת זזה, אנחנו לא יודעים לאן, להיכן יניחו אותנו, אין לנו חרכי הצצה בתרמיל כדי לראות את הדרך מתקדמת. גם אני מתוך אמונה גדולה ותפילות לבורא עולם, ולרגע אחד גם בשיחה הזאת לא מפסיקה להלל ולשבח אותו ולהודות לו למרות הכל וחרף הכל. כל הכבוד אמילי. כמו שאמרתי, אני עפר בשולי גלימתך, אסף. אסף גולן, עיתונאי, אני אמילי אמרוסי. תודה רבה למקור ראשון על האכסניה, על השיחה הזאת, שהיא באמת יכולה להתקיים אולי רק במרחב כמו של מקור ראשון, מרחב של אנשים מאמינים, אבל שהם מוכנים גם לשבת לכוס קפה עם בורא עולם ולשאול אותו שאלות קשות. תודה לך. תודה לך, תודה לכולם. להתראות.